ماشي مناطق ناري كانت تطلق عندي أنا ممكن لبسر أنا ممكن لبسر שנמצא מפרקים לבית המגד אנחנו מקשים את הפיצות כל הנלתקים של עוטף פאזה חיילים זאת הנקמה שלנו עולה באימפריה בצל שלי בעוד 10 9 8 7 6 5 4 3 2 אחד גול! יא חבר, כן! איזה יופי! עד שנקיט את החלונות בבוקר תמנות אני כאן קודקוד, קבלו פסל תקין שלי עולד אימפריה סלור, הכל נכנס! איזה יופי! נחמד החלוקים, איימא! גמור, שאפו לכל העוסקים במלאכה.